מדלג! שני מדלג גם כן. נותן מאחורי מסתור. זה מצב שיכול לראות את המחבל, זה לא ציובי. זה המצב הזה בעצם המחבל בא והתקיל אותם. הלו רפר! הלו רפר! כן, קופל. נכנס רצה. יש שם גם. כוח השני מגיע, מחבל את המחבל. הוא ירס גם כן. יפה מאוד, דש לשיר לך פגש מאיר, אתה לשם. אתם מחפשים, ברגע הזה נכנס לחובל, מתחיל לטפל בפצועים, ואיתו הקשר. טוב, קשר דווח לי כרגע 3 פצועים. האזור מובטח דווח של 3 פצועים. אני צריך פינוי מיידי עמוק כיסי, זה כרגע בתוך השבייה. זריז, קדימה. עד שכח. אני לא אשכח. בסדר. זה תרגיל. בסדר גמור. כמו שאתם רואים, למצב של טיפול של חובש בודד במספר פצועים, מה שהוא עושה... קדימה, נוכח גש אליי בזריזות, גש, זריז. שים לב. יש לי בתוך התא הזה כפפות, אתה רואה את הכפפות? תוציא את הכפפות האלו בזריזות. שים 2 כפפות. לאחר מכן, תפתח את אותו תא ותוציא משם תחבושת. את התחבושת אתה שם על הדימום כאן. אתה רואה שנצר את הדימום? אתה שם את התחבושת על הדימום, מרים את הרגל עליך ועוצר אותו בצורה כזאת. זה קטיעה, לא? זה דימום פורט. קדימה, בזריזות, קח את התחבושת, תפתח אותה, בלי הצריכים, לא צריך את הצריכים, קח את החלק הלבן, תצמיד. תבוא לאיפה שאני נמצא, וקח את הרגל מעליי. קדימה, קח את הרגל מעליי, קח את הרגל ותשים אותה מעליך. יופי, מצוין. כאשר דווח לי כרגע פצוע נעצר בנקודת לחיצה, דווח את זה לקרפק בזריזות. קדימה. מה איתך, פצוע, הכל בסדר? אתה איתנו? יופי, אפשר, אני עוד רגע חוזר אליך. נוכח, דווח לי בקבוצה הזו הפצוע הזה אם יש לו הידרדרות של מדדים או משהו שאתה שם לב. יופי. סליחה, 13 קטנות, 18 ג' בורצה. פצוע. אתה יורד למטה, רואים אותך. אתם עובדים תחת טסט, אתה עובד עבודה נמוכה, עובד נמוך. יופי. שומעת? המשך לו בשעה 12 לשבייה. טוב, קשר, שים לב, יש לי כאן פצוע חסר הכרה, דווח לקרפק, דווח לו כרגע שאנחנו צריכים את הפינוי שלי ביותר דחיפות. קדימה, בזריזות. רגעים שם יעבור. שומע. דרך שאני חסר הכרה, צריך פינוי דחוף מאוד. 18 ג' טיפה מתעכב, בדרך אליך עוד 10. קיבלתי. טוב, בינתיים אני דווח כמובן מדבר הפצוע זה איתם, 12 נשימות כרגע. השני, 12 נשימות בדקה. בסדר? קיבלתי. זה לוחץ? טוב, מתודי אני אעשה לך. רגע, זיר, הוא בהכרה? הוא בהכרה. אז אני צורח? אתה צורח, צורח. אני אוהב את זה. שהוא היה יפריע לו, אתה צועק. אני גם בתרגול אמת להיות פה? אני גם בתרגול אמת ואני כבר עם כל הקהל. טוב, שים לב, כרגע אין עוד אימון נוספים. אתה רוצה להשתמש פה שיעזור לך איכשהו? זה נכון. זה היה גם הקטע זה טיפול כאילו לבד. בינתיים אני מקפל את התפל. אתה רואה שהוא בהכרה? אתה רואה ביניהם, שואל אותם מה קורה, מי קורה, סבבה, אתה תסתכל כל הזמן. תכף נסביר על מצב חשי. שנייה, חשי, מה קורה? מה איתך פצוע, הכל בסדר? איפה כואב לך? הרגל! נוכח מה המצב שלו? דמם מהרגל. הבנתי אותך. כמה זמן הוא כבר ככה צועק? במשך כ3 דקות. הבנתי. הבנתי אותך. רגעים שם יעבור. טוב. דרך ראשון שלי, יש לי דיבור פה מהרגל, אתה לא זז. דיבור משמעותי, צורך בכאבים, נמצא בהכרה כרגע. גוזמן, אתה בהכרה? 24 נשימות. כמה 20? 24. יש לו נשימות יותר מדי מהירות. אין עוד דיבורים נוספים.
דופק 120. מילוי קפילרי 4, אני חושב כרגע אין לי בפצוע הזה. קפילרי 4, יש חשד להלם. שומע? לא. כן, שומעים טוב. כן, שומעים טוב, חיובי. יפה מאוד, יפה מאוד. דו בקרה, נכון? דו בקרה זה יפה, יש שוק בערך שמאל, אם אתה לא זוכר. טוב, שמות 22. שמות 22, אתה מדווח הכל. זה אתה תדווח לכמה פעם. כרגע שמות 22 עובר לסריקת דימומים. לבדוק למה הנשימה שלו כל כך מהירה. פרק שלישי בהכנה, 22 נשימה בדקה. שמתם את זה באמת? אוי. שנייה רגע. כן, אני אכין לעצמי את השנץ. הבנתי, קורע. מגין, אתה יודע מה עבר על הדבר הזה? הדימום בשוק ימין אצל דחיתה אינקל. תן דיווח, כל מה שהיה לך. יש חוזר מדהים לא השתנו, קח קרה בכך שלישי, יצא דימום בשוק שמאל. יש? דופק. ככה, פרק ראשון, עדיין... דופק 120. בהכרה. מילוי קפילרי 3. קשר, שים לב, דווח לי כרגע על שלושת הפצועים. הפצוע הזה הראשון, דימום שרטט משמעותי מהירך, נעצר על ידי נוכח בנקודת לחצה מיוחדת. פצוע שני כרגע חסר הכרה מונח בכך שהוא הולך שתי תוספות. פצוע שלישי, דימום לא משמעותי מהסוף, נעצר על ידי החלטה עם כיף. דווח את הדבר הזה, אני רוצה כאן פינוי בשלב המיידי. צריך מסות שעובד של אורי, מסות. תקשיב, יש דגש, לא חייבים לשמור על ימ"ש. עובד שרוצה מסות? כן. תן לי דרדר כמה שיותר זריז. קדימה. מגיע אפשר לבוא? לא מגיב. ישי גם, ישי, מאיר, גוטמן. קשר, דווח לי לקרפק, אישונים לא שווים. אישונים לא שווים לפצוע הזה. קדימה, נוכחים, קשו אליי. איזה פגיעת ראש. לא, אתם צריכים לחפות. נמצא קטע, תקשיב, בשלב הזה אני צריך 4-5 נוכחים. טוב. ז'אן,